לפרשה הבאה קוראים במשטרה אמריקן פאי, כן, זה רציני, יהודי אמריקני שנמלט לארץ, חשוד שהונה את רשויות המס בארצות הברית ב-12 מיליון דולר לפחות, היו לו שותפים כאן וגם שם. איך זה עבד? הדיווח של משה נוסבאום כתבנו. זה קורה יותר מדי בזמן האחרון. הונאת ענק בארצות הברית שבמרכזה יהודים. מרווין ברקוביץ' הוא החשוד התורן. בשנת 2003 הוא נמלט לישראל וכאן הקים את המנגנון המשומן שהזרים לו מיליונים. אבל הוא לא לבד. עוד 7 ישראלים נעצרו בעוקץ אדיר הממדים, כפי שכינה זאת היום קצין היחידה הארצית לחקירות הונאה בבית המשפט. רקע לפרשה הזאת, עשרות ואולי אף מאות אסירים אמריקנים שנכלאו לתקופות מאסר שונות בבתי הכלא. מרווין ברקוביץ' מגייס על פי החשד כמה אזרחים בארצות הברית שתפקידם לעבור על פסקי דין של בתי משפט, להוציא מהם את שמות האסירים, את מספר שנות המאסר שנגזרו עליהם, והכי חשוב, את המספר האישי שלהם בביטוח הלאומי. עם הנתונים האלה הוא מגיש בשמם בקשות לשלטונות המס בארצות הברית לקבל החזרים על הוצאות מוכרות. עד עכשיו עלו חוקרי המשטרה בישראל על עקבותיהם של 12 מיליון דולרים שהועברו לחברי הרשת. יש קשה לעבירות בארץ, אבל כל העיקרון זה מיוחס לפעולות בארצות הברית. מאז 2003 האדם יושב פה בארץ בלי תיק פלילי אחד, בלי שום בקשה להסגרה. אנחנו טוענים שהוא יושב פה כאיש עסקים. מעניינת לא פחות הדרך אשר שימשה להעברת הכספים. מרווין ברקוביץ' או מישהו מאנשיו פונים לאזרחים אמריקנים תמימים, מספרים להם שהם יועצי מס של חיילים שמשרתים בעיראק, ואשר בהיעדר כתובת קבועה מבקשים להיעזר בכתובתם לקבל כספים שמועברים אליהם. כך הועברו הצ'קים של רשויות המס. כל החשודים האלה שימשו כמתווכים שפתחו בישראל חשבונות בנק או פדו את הצ'קים בצ'יינג'ים. מרווין ברקוביץ', טוענת המשטרה, נמלט מארצות הברית שבועיים לפני שהוגש נגדו כתב אישום על עבירות הונאה. פרקליטיו מכחישים כמובן. הוא היה פה בארץ ואז הוגשה כתב אישום נגדו. אחרי שהוא כבר פה היה בארץ. אז איך הוא ידע להגשה? לא נכון. גם בארצות הברית נעצרו ביממה האחרונה חשודים בפרשה הזאת. להערכת החוקרים, היקף ההונאה בעוקץ הזה עשרות מיליוני דולרים.